אם קיבלתם מהבנק מכתב שמדבר על חשד להלבנת הון בחשבון, אל תיבהלו, אבל גם אל תתעלמו. צפו בסרטון עד סופו ותראו מה יעל ואני יכולים לעשות על מנת להגן על חשבון הבנק שלכם. הבנקים היום משמשים כזרוע ארוכה של המדינה בכל מה שקשור לאיסור הלבנת הון. מספיק שהבנק מזהה פעילות חשודה, הוא שולח מכתב התראה. לפעמים אפילו אומר את זה בעל פה. במכתב שקיבלתם, כנראה דורשים מכם מסמכים והסברים. רוב האנשים בשלב הזה עושים את אותה טעות. הם מנסים לפתור את הבעיה לבד. הם מתעלמים או מושכים זמן. התוצאה, הבנק יסגור את החשבון, וזה כתם שעלול להשפיע עליכם בכל המערכת הבנקאית בארץ לשנים קדימה. יש לזה פתרון. מהרגע הראשון שהבנק מעלה חשד להלבנת הון, הזמן פועל נגדכם. ולכן חשוב שניכנס לתמונה מיד. מה אנחנו יודעים לעשות? אנחנו אוספים את כל המידע והמסמכים, אם צריך מערבים את רואי החשבון שלכם. פונים ישירות לקצין הציות של הבנק ודורשים להיפגש מיד. במידת הצורך מגישים תביעה וצווים משפטיים שמחייבים את הבנק להשאיר את החשבון פתוח. רק הפעולה המהירה הזו יכולה לשנות את כל התמונה ולהחזיר לכם את השקט ולשמור לכם על החשבון. נעים מאוד, אני עורכת דין יעל מולר, בעלת ניסיון של 25 שנה בדיני בנקאות, מתוכם 20 שנה ניסיון בייצוג שלושת הבנקים הגדולים. אני עורך דין שי רשף, בוגר אוניברסיטת בר אילן ועוסק כ-20 שנים בדיני בנקאות. לשנינו ידע בהליך הספציפי של מניעת סגירת חשבונות בנק ושל חשד להלבנת הון. יש לנו היכרות מקצועית עם נציגי הבנקים שמגיעים לדיונים הללו. אנו יודעים אילו טענות משפטיות מגדילות את הסיכויים להצליח, ואיזה טענות עלולות דווקא לפגוע בהצלחה של הלקוח. אל תתמודדו לבד ואל תתמהמהו. צרו קשר, נחזור אליכם בהקדם האפשרי, ויחד נפתור את הבעיה הזו. שיהיה לנו בהצלחה.